אוקיי, את הצלום הראשון שלי על אגם בלד, אין לי הרבה מקום במצלמה ולכן אני לא אוכל לצלם הרבה אז אנחנו נעשה סרטונים קצרים, בעיקר שירות העיקר, אני אנסה ככה לתת סקירה רואים את כל העצים והנה ההר שם הוא נעשה לתפוס הוא נראה כמה שיותר לתפוס כן, הנה אפילו אנשים מתרחצים שם, או עכשיו רואים יותר טוב איזה יופי, יאללה איזה יופי איזה יופי את המים, זה מים יפים יאללה, אנחנו נמשיך נעשה כל פעם סרטונים קצרים כי אין לי כמעט מקום תודה רבה ויום טוב